עוברים עכשיו לזמן כנסת עם שרה בק בסוכה של ערוץ 20. שלום שרה, מועדים לשמחה. שלום, חגים מוזמנים לססון. תודה שהעברת לנו את השידור מהאולפן הסגור אל הסוכה, ואתה מוזמן לצאת אלינו לסוכה לא רחוק מהאולפן. אז שלום לכם, צופים יקרים. אנחנו בזמן כנסת. היום החלטנו להפוך את זמן כנסת לזמן סוכה. יש לנו כאן סוכה כשרה של ערוץ 20, אפילו אפשר לברך, ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו מצוותיו וציוונו, להישב בסוכה. שלום לך, אבי גרינצייג, פרשן פוליטי, האושפיז שלי להיום בסוכה. אפשר לצרף לאושפיזין כל מי שרוצים, ובפרט שלנו זה בתוקף החוק, כלומר, בעיקרון אסור להזמין אורחים לסוכה. פרופסור גרוטו הזהיר, שמעתי לא להזמין אושפיזין, אז אני נצמד לדבריו. אז הנה, אנחנו יכולים לעשות את זה כאן בסוכה של ערוץ 20. בואו נדבר על מה שקורה בחוץ. לא רחוק, אגב, כאן היה ברחוב שבטי ישראל בירושלים, ובכלל גם בירושלים ובמקומות אחרים בארץ, הרבה מאוד אימותים מול המשטרה. זה נראה רע, זה רע, זה רע. אני צריך להגיד את האמת, זה התחיל עם הפגנות בלפור, ואז התחיל גם איזה טרנד בחלק באגף היותר קיצוני במגזר החרדי, הפגנות, התנהלות פרועה, זה מזיק לכולם, זה מדביק את כולם, זה מעצבן את כולם. צריך לומר את האמת, רוב הציבור החרדי, זה גם מוציא אותו רע וגם מזיק לו. זאת אומרת, הוא גם נדבק בגלל זה יותר, וגם בתדמיתית זה כמובן משחיר אותו. ואם אתה צריך להסביר, אנחנו שנינו מסכימים שהדבר הזה לא הגיוני, לא הגיוני להתכנס, כל התכנסות בעייתית, להפגנות בבלפור, וגם לא הגיוני להתקהל להפגנות במאה שערים, אבל בוא תנסה להסביר לי, מה זה, זה אנשים שמחפשים אקשן גם ככה, או שיש משהו יותר עמוק שככה גורם לאנשים לצאת החוצה? זה שילוב, זה התחיל בעיקר עם קבוצות, כמו שאת אומרת, יש תמיד את הקבוצות האלה שהם איפכא מסתברא כאלה, טיפוסים כאלה של הכל קונספירציה, והנה לשמאלנים מותר, אז גם לנו מותר, וכל מיני כאלה. וזה קצת התפשט למקומות של אנשים שבאמת מרגישים שבגלל כל מיני תיעודים של שוטרים שהתפרו ודברים כאלה, אז הם מרגישים כאילו יש פה איזו רדיפת חרדים מכוונת, ואז ממילא כבר זה נהיה משהו יותר גדול ויותר ציבורי. עדיין, צריך להדגיש, עדיין, המיינסטרים החרדי לא שם. אלה קבוצות שוליים, וכשאני רואה, כל פעם שאני רואה כזאת תמונה, את יודעת, כמו שרצו כל מיני תמונות של ילדים שחטפו מכות ודברים כאלה, מצד אחד, השוטרים שעשו דברים כאלה, אין להם מקום במשטרה, זה ברור, שוטר אלים שמכה ילדים באלימות זה, אבל גם ההורים, כי הורה שנותן לילד שלו, לילד בן 7 או 8, להסתובב בזירה של הפגנה ולהתקוטט עם שוטרים, הרווחה צריכה להתערב בדבר כזה. כן. עכשיו אני רוצה לשאול אותך על כן על המיינסטרים, ולא על אלה שדווקא הולכים להפגנות. ואני אגיד לך את ההתרשמות האישית שלי, גם בסגר מותר ללכת למקומות מסוימים, ואני הייתי בביתר והייתי בבני ברק, ואין מה, כאילו אני לא יכולה להסתיר את זה, הרבה פחות אנשים מקפידים על מסכות, או שהולכים עם המסכה פרו ככה, או שלא הולכים עם מסכות, ויש איזה מין תחושה שעבר שם איזשהו מסר, המסכות לא באמת עוזרות, הקורונה היא לא נוראית, עדיף להידבק. איך זה קרה? זה השמועה שעברה? מה קרה שם? קודם כל, אני חושב שזה קצת חוצה ישראל. אני כבר לא מדבר על תל אביב, ששם מאז מתחילת הסיפור לא ראינו הקפדה מי יודע מה, אבל גם באזורים יותר חילוניים, את רואה כבר פחות הקפדה. אגב, צריך לומר, המגזר היחיד שממש שומר באדיקות על הכללים וזה, זה הדתי-לאומי. המגזר הדתי-לאומי הוא הכי לקחת את זה הכי ברצינות. יכול להיות שבגלל זה הייתי די בשוק, כי אם אתה מסתובב לצורך העניין בגוש עציון, שמשם אני מגיע, 100% הקפדה וזה, אם נכון. אם אתה תלך בלי מסכה, הסתכלו לך כאילו, אני מסכים, המגזר הדתי-לאומי הוא התלמיד המצטיין של הסיפור הזה של הקורונה. אבל המגזר החרדי כן נמצא במקום טוב, ביחס, בוודאי ביחס לגל הראשון. את צודקת שיש איזושהי, מאז ראש השנה, חל איזשהו רפיון בגלל התחושה שהייתה אז שיש פה איזה מאבק דתי, ובעצם הסיפור הוא לא אמיתי, וזה הכל רק מאבקים פוליטיים. ואז אנשים התחילו להגיד לעצמם, אוקיי, אם זה הכל רק מאבקים פוליטיים, ואפשר להגל פינה פה, ואפשר להגל פינה שם, וחופש ההפגנה, וקדושת ההפגנה, כל כך הרבה נפטרים. אז כנראה שגם הייתה איזו ירידה במספר של החולים והנפטרים. צריך להגיד עוד משהו, אצל החרדים יש אמנם המון חולים, אבל זה בלי פרופורציה בכלל לאחוז הנפטרים והמושפזים. Mm-hmm. גם בגלל שחתך הגיל יותר צעיר, גם בגלל שנבדקים במספרים מאוד מאוד גדולים, אז נראה לי שהביאו לאחרונה נתון שעל כל, בעוד ברמת גן הסמוכה, אחד מכל 50 ומשהו חולים נפטר, בבני ברק אחד מתוך 260 חולים, משהו כזה. אוקיי, תכף יצטרף אלינו הלל ביטון רוזן עם הנתונים, נוכל ללמוד את זה יותר לעומק. בוא נדבר רגע על הסיקור התקשורתי. יש משהו
די מדהים בסיקור התקשורתי שאנחנו רואים. כשיש הפגנות של חרדים זה ישר התפרעויות במאה שערים, התפרעויות בירושלים או במודיעין. וכשיש הפגנות של השמאל זה תמיד כל הארץ בלפור או כל מיני... כל הארץ בלפור, ומצד שני המשטרה, התנהלות בריונית של המשטרה וזה וכל זה. כן, החד צדדיות, אנחנו לא מופתעים מהחד צדדיות הזה, בואי נגיד את האמת, אנחנו מכירים את הדבר הזה כבר שנים. את יודעת מה, אפילו בדברים הקטנים את יכולה לראות את זה. את זוכרת שהביאו בתחילת הדרך למפגיני בלפור איזה מכתזית שהטיזה עליהם קצת מים, ואיזה שערה, וכתבות מיוחדות, האם זה בכלל חוקי להשתמש במכתזית הזאת? לא, זה נורא מרתיב. היו צריכים רק לגלות להם שלפני שנה, שנתיים, שלוש, נגד מפגינים חרדים השתמשו בזה על בסיס יומי, לא עם מים רגילים. ונגד הקהילה האתיופית ונגד מתנחלים, בוקר טוב אליהם. ושם הוסיפו מי בואש כאלה שגם עושים את הבגדים ומסריחים והכל. אז האיפה ואיפה הזאת היא כאילו מובנית כבר בתקשורת בצורה שזה, להציף את זה, זה כבר נמאס באיזשהו מקום, כי זה פשוט... אבל אסור שאימא, צריך להמשיך לדבר על זה. בוא נדבר על הסקרים הפוליטיים. אתמול הליכוד 26 מנדטים, וימינה של בנט עם 23 מנדטים. אתה מתרשם מזה? לא, אני אגיד לך גם משהו. זה נכון לשעתו, וזה לעולם לא יכול להיות נכון ליום הבחירות. כי יש לבנט בעיה שהיא בעיה מובנית בצורה של המפלגה שלו. הוא המפלגה היחידה במערכת הפוליטית, שלא מתמודד עם יריב אחד או שתיים שרבים איתו על הקולות, אלא עם 7-8 יריבים. Mm-hmm. מצד אחד, יש לו קולות שהוא רב איתם, שהוא מתמודד עם יהדות התורה ועם ש"ס ועם הליכוד. מצד שני, הוא מנסה לקחת קולות מיש עתיד ומכחול לבן ומליברמן, ואפילו עד, לא אגיד העבודה, אבל עד שם כמעט. ומהליכוד, גם יש וכמובן. לו את הבייס של הליכוד. אז הוא מתפזר מאוד. עכשיו, מה קורה? כל עוד אתה לפני בחירות ואתה עוד בתקופה רגועה יחסית, אתה יכול לשמור על עמימות, לספר על איך מנצחים את הקורונה, ולהיות באמת פופולרי והכל. כשאתה צריך להתחיל לפרוט את זה, מתקרב לבחירות, מתחיל משעות חשיות, האם תמליץ על נתניהו, האם לא, האם אתה מתחייב לא להצטרף לממשלה של נתניהו, האם לא, האם תשב עם יאיר לפיד, האם תשב עם החרדים, אתה צריך להתחיל לפרוט דברים לפרוטות. האם תשב עם בממשלה בתמיכת הערבים בדיוק, מבחוץ, שזה כבר מה שיאיר לפיד ניסה. כזאת אופציה לכזאת אופציה. וכל תשובה במקרים האלה, גם אם אתה מתחמק מתשובות, אתה צריך בסוף לענות משהו, וכל תשובה כזאת מורידה לך עוד מנדט או שניים שנוזלים לאחד הכיוונים, או לימין או למרכז. זאת אומרת, הסקר הזה עלול להתכווץ בקביצה. אני חושב שבאמת המספר הריאלי של בנט זה אזור 10-12, ואם הוא יצליח להביא את זה, זה בסדר גמור, זה יפה מאוד. בוא נדבר על סקר שהולך להיות, ואנחנו נדבר עליו בהרחבה הערב במהדורה. שאלנו בעזרת מכון מאגר מוחות את הציבור, האם הם חושבים שכבר צריך ללכת לבחירות עם הסיטואציה הזאת. אז 51% היו בעד בחירות, 49% נגד. אפשר להגיד שזה בטווח הטעות הסטטיסטית, ולומר לגמרי צמוד. בוא נגיד שלאף אחד לא בא בחירות. אז זהו, אני דווקא מתפלא על 49 שלא רוצים. כבר היינו פה, אנחנו כבר 4 חודשים בלי בחירות, זה כבר מתגעגעים, כבר מתגעגעים, כן, כבר התרגלנו, זה כבר על אוטומט כזה. אבל ברצינות, זה כל כך לא בטוב למדינה. לא ברור בכלל שאפשר לעשות זה טכנית, לארגן בחירות בקורונה. תראי מה קורה בארצות הברית עם כל הבלגן שמדברים עם הדואר וזה. תשמע, אנחנו במצב כל כך מדכא עם כל הקורונה הזאת וזה, בשביל לעשות צעד של לבחור. להעביר נושא, את אומרת. לא, לבוא לבחירות, אתה צריך איזושהי שמחת חיים, בוא לך קשה. אולי הפוך, אולי קמפיין, קצת יתעסקו במשהו אחר, יתחילו לדבר קצת על פוליטיקאים, זה קצת ישיח הסחת דעת קצת מכל הסיפור הזה של הקורונה. יכול להיות נחמד דווקא. כן, אתה אומר, אולי נחשוב על משהו אחר. משהו סימפטי קצת יותר. כן, יהיה קשה. טוב, עלי ביטון רוזן, שלום לך. שלום שרה, מה שלומך? בסדר גמור, חג שמח, מועדים לשמחה, ברוך הבא לסוכה. תודה רבה. ושפיז הלל, אנחנו אומרים כל יום הלל עכשיו. איזה כיף. ואני רוצה לשאול אותך עכשיו על נעבור מהפוליטיקה לקורונה. אולי קודם נחבר בין הדברים. יולי אדלשטיין לפני זמן קצר מדבר בעצם על הבדיקות המהירות שצפויות להתחיל להשתמש בהם מתי? כן, אז למעשה זה משהו שכבר נוסה על ראש ממשלת ישראל אתמול. בדיקה שקוראים לה סופיה, בדיקה אמריקאית. ניסוי בבני אדם. כן, כן, ללא ספק. דעת, תמיד שאמרו, ניסויים בבני אדם עושים במדינת ישראל. אז ברור, אין דרך אחרת לבדוק אם חיסון נגד קורונה או בדיקה לקורונה עובדת. כן, לא אבל בדיקה אדם. זה בסדר, כן. אז כן, אז באמת בעניין הזה, בדיקה שאמורה לפענח תוך רבע שעה, בדיקה שגם להבנתי היא פחות, או יותר נעימה מאשר הבדיקה עם המטוש, ובאמת תוך רבע שעה להבחן האם הבן אדם חיובי לנגיף הקורונה או שלילי. לגבי הבדיקות האלה באמת רוצים לעשות איזשהו ניסוי רוחבי, לראות שהיא באמת אמינה, עם אינדיקציה מספיק טובה, והן אמורות להיכנס. הדבר הזה הוא יכול לשנות באופן דרמטי את שגרת הקורונה שלנו במרכאות,
כי למשל, אם עכשיו שרה תרצה לעשות מסיבת יום הולדת 30, אז היא תוכל להזמין 200 אנשים... 26, סליחה. תוכל להזמין 200 אנשים, לעשות להם בדיקות קורונה עם איזושהי חברה רפואית מסוימת, ואם באמת התוצאה תהיה חיובית... קשה לי להאמין שהבדיקות יהיו עד כדי כך אמינות, וגם היום אנחנו יודעים שכאשר אתה עושה בדיקה ויצאת השלילי, זה לא אומר שלא תפתח תסמינים תוך שעה, שעתיים, כלומר, זה נכון לאותו רגע בדיוק. בדיוק, אז בהחלט זה סוג של התפרצות לדלת פתוחה. גם בכירי משרד הבריאות מעלים איזשהו חשש, וגם רופאים בכירים שיצאנו לשוחח איתם בימים האחרונים, שאומרים, קודם כל, אנחנו בכלל לא יודעים, אם הקורונה היא ניתנת לחיסון, בעצם כמו שניתן לחסן שפעת, ויכול מאוד להיות שעדיין וירוס שהוא מבחינת מוטציה, והוא יכול להשתנות מעת לעת, ואם עכשיו עשית איזשהו חיסון, את יכולה בעוד חצי שנה לעשות חיסון לקורונה, אבל חיסון שהוא שונה, שידרש פיתוח שונה, אז באמת מכאן והלאה עדיין לא יודעים להגיד בוודאות, האם הבדיקות האלה זה משהו באמת יכול לשנות בצורה דרמטית, אנחנו מקווים שכן. טוב, בוא נדבר על שני דברים. מגמת התחלואה, הסגר עושה משהו. הסגר עושה משהו, ממש לא מה שציפו שהוא יעשה, בגלל שאני קופץ אתך כבר לסוף, אין באמת סגר. כל מי שמטייל היום ברחבי מדינת ישראל... זה לא נכון. תסתכל מה שקורה בכבישים פה בחוץ. הנפח תנועה ירד מאוד. אז אני חווה את זה אחרת. תור אחד שנסע אתמול לתל אביב, היום עמדתי בפקקים בירושלים, ומה שמטריד זה שבתחילת הסגר אמרו, טוב, זה בגלל המחסומים. היום אין מחסומים. היום, לצערי הרב, גם האכיפה בתנועתיות מאוד פחתה משמעותית. הייתי עכשיו גם בתחנה מרכזית ירושלים, שכביכול לא אמורים להיות אוטובוסים, אבל אנשים עדיין מגיעים לשם, סוג של תחליף של קניון, ובאים לקנות אוכל ודברים כאלה ואחרים. הסגר הוא לא באמת קיים. אני יכול להגיד לך שאנשים כן הגיעו למשפחות שלהם במהלך החג. אנחנו רואים לראייה את נבחרי הציבור שלנו, שכל יום אנחנו שומעים, אם זה בנט, את ראש השבק, את גילה גמליאל, את מיקי לוי, רק מהימים האחרונים, שהם באמת איזושהי יכולים לתת לנו מראה מבחינתנו, נבחרי הציבור שלנו, שאין באמת אכיפה של סגר. הדברים האלה אומרים בכירים במשרד הבריאות. אם זאת תמשיך להיות ההתנהלות, ולא יהיה הידוק של הסגר, או לכל הפחות ישמעות להנחיות, בשביל להגיע למקום של 5% בהם יש נדבקים חיוביים מסך הבדיקות, אנחנו נצטרך חודש, חודשיים ואולי 3. ועכשיו כרגע אנחנו עומדים בכמה אחוזים? היום אנחנו עומדים על 10.3, לאחר שבימים האחרונים זה היה באזור ה-11%, יש ירידה. וזה מדד רלוונטי, כי יכול להיות שזה יותר קשור לכמה נבדקים, אם אנשים בכלל הולכים להיבדק? אז קודם כל, גם באמת יש צמצום של בדיקות קורונה. משרד הבריאות אומר שהם לא הורידו את הרגל מהגז, יכול להיות שאולי יש ביקוש פחות, בגלל שאנשים באמת מסתגרים בבתים. אבל חשוב להבין, ממשלת ישראל, ביחד עם בכירים במשרד הבריאות, הגדירו 5% חיוביים. זה היעד שאנחנו רוצים בשביל להתחיל לשחרר חזרת המשק. אנחנו פי 2 משם. אז גם יש ירידה, היא לא מספקת. מה הערכות כרגע? העריכו להם את התוקף של האפשרות להמשיך את הסגר. במערכת הבריאות לרבות גם זו, מבקשים להאריך את הסגר בשבועיים, אבל אנשים כמו פרופסור דוב שוורץ מאוניברסיטת בן גוריון, באנם שעמד פעם בראש המחלקה לחקר גרעיני במדינת ישראל, באנם מאוד רציני אומר, בשבועיים נוספים, עם סגר במרכאות כמו שיש היום, אנחנו נרד אולי ל9%, אולי ל8%. אבל ראינו, או שמעדכים, או שאומרים שהסגר הזה פשוט הוא מיותר לגמרי. כן, ראש הממשלה כבר אמר בהתחלה שיהיו שבועיים ועוד שבועיים, ונצא מזה בהדרגה, וזה לא יהיה ברגע. ואני חושב שזה מתקשר לכל מה שדיברת קודם, זה, כולם יודעים שבישראל זה לא סגר לגמרי, אוקיי? כן רואים ירידה בתנועה, ואתה רואה שהכבישים יותר ריקים, והכל יותר... אנשים לוקחים את זה ברצינות, אבל ברור גם שיש איזה סמוך ישראלי כזה של אוקיי, שמעגלים פינות קצת וכאלה, ולכן אנחנו לא יורדים בקצב המדעי נקרא לו, בקצב שלפי המחשבון היינו צריכים לרדת, אז ייקח קצת יותר זמן. המחיר שאנחנו משלמים על גישת הסמוך הישראלית, אנחנו פחות הייטקים בקטע הזה. המחשבון אצלנו בקושי מין, איך זה נקרא, עם העגולות שצריך להביא. חשבונייה, כן. חשבונייה. אז אנחנו משלמים על זה במחיר של עוד שבועיים, עוד חודש סגר. כן. ששר הבריאות יולי אדלשטיין נגדיר את זה לפני שעה בצורה הכי טובה, תשמרו על הנחיות הסגר, אני לא החתול תום ואף אחד זה לא העכבר ג'רי. בעצם העניין לשמור על הסגר הוא קודם כל אינטרס ציבורי, כי כולנו רוצים לחזור לשגרה וכמה שיותר מהר. נכון. כרגע אנחנו מתרחקים משם, בין היתר, בגלל שלא נשמעים להנחיות. טוב, אנחנו הרבה זמן כבר בלי מסכות. אתה מוזמן לחזור למסכה. אנחנו אגיד לך תודה רבה. אני אשאר כרגע בלי המסכה כדי שנוכל להמשיך את השיחה. אנחנו כאן בזמן כנסת מבקשים בכל יום לתת
פנים ושמות לסטטיסטיקה הכואבת כשמדברים על קורונה, ואיתנו בעניין הזה עכשיו אלי ברק. אלי, שלום אלי. שלום שרה. סבא שלך, צבי אדלשטיין, זיכרונו לברכה, נדבק מקורונה דווקא בבית החולים. נכון, סבא בשנה האחרונה, בגלל הידרדרות במצבו הבריאותי, בא ויצא בשערי בית החולים, וכמה שניסינו לשמור ולהרחיק כל אפשרות של הדבקה, נכדים ונינים, ולא להגיע, ולהגיע רק מרחוק ומסכות וכדומה. דווקא לפני כחודש הוא הושפז בבית החולים בגלל איזושהי בעיה רפואית, ושם בבית החולים הוא נדבק בקורונה מאחת העובדות, אחד העובדים במחלקה. הוא הגיע לבית חולים עם משהו שסיכן את חייו? כן, הייתה לו איזושהי בעיה רפואית, הוא בוודאי מוגדר בקבוצת סיכון לא רק בגלל הגיל, אלא כמו שאמרתי, הייתה לו, אני לא אכנס לפירוט רפואי, אבל כן. הוא היה במצב רפואי מסוים שהצריך הגעה לבית חולים, הוא עבר גם איזה ניתוח לא מזמן, ושם בבית החולים, כשהוא היה מאושפז במחלקה הגריאטרית, הוא נדבק, וגם למיטב ידיעתי שני החולים הנוספים שהיו באותו חדר גם הם נדבקו. זה די כואב שדווקא מי שהיה אמור להגן עליו, איש צוות, הוא זה שהדביק אותו. אתה יודע, אלי, אנחנו יודעים שהנחיות הבידוד עבור אנשי רפואה הן הרבה יותר מקלות מעבור האזרחים הפשוטים. למשל, איש רפואה שפגש בחולה קורונה, לא ימהרו להכניס אותו לבידוד מפני שיש מחסור בכוח אדם. אז ההנחיות הן קצת יותר מקלות. אתם התייחסתם לזה? תראי, ברור לי שבית החולים, שום דבר כמובן לא נעשה בכוונה, וברור לי שגם כמובן הם נמצאים באיזושהי מצוקה. יש מצוקה אמיתית של כוח אדם, זה לא שמקלים על רופאים כי יש איזו פרוטקציה לרופאים, יש מצוקה אמיתית ונאלצים כנראה להקל עליהם. אני לא, האמת שלא נכנסנו שם להבין האם האדם שממנו סבא נדבק, כמה הקפידו, ואיפה הוא נדבק, והאם נעשתה איזושהי פרוצדורה כן. לא נכונה והספציפי שלו. כן. צבי, סליחה, אלי, תספר קצת על סבא צבי. ראינו את התמונות שלו, והוא באמת נראה איש מתוק. כן, סבא נולד ברומניה, עלה לארץ עם המשפחה שלו אחרי השואה, הגיע, היה מהמקימים של מושב בית מאיר בערי ירושלים. במשך שנים גר שם עם סבתא מרים, שתיבדל לחיים ארוכים, ונולדו להם ארבעה ילדים. הוא עבד בשלל מקצועות חקלאות, היה לו לול עד לפני שנתיים, עוד הלול עבד עם 2,000 לדעתי מטילות, הוא היה יוצא לשם יום יום ומטפל במשק. וזה במשך השנים ככה העבודות שלו, חוץ מזה הקפיד כל השנים ללמוד תורה, דווקא סוכות זה בדיוק, כאילו אם יש משהו, תמיד סבא יש לי דמות שלו של חג סוכות, בין ראש השנה ליום כיפור הוא כבר מתחיל לבנות את הסוכה, נכדים, נינים כבר היו באים ועוזרים לו, הולכים וחותכים סכך, עוד בשנים לפני שהיה לו את הסכך לנצח, היינו הולכים וחותכים קני סוף באזור המושב שם וחותכים ושמים למעלה ו בדיוק החג בשבילו, ויש עץ של ערבות מאחורי הבית, ועץ של אתרוגים, ואני רואה פה יש גם את התמונה ששלחתי לכם של סבא בכותל עם ארבעת נכון. המילות שלי, יש שתיים, שלוש. זה היה סבא. כן. אתה אומר, זה היה חג שלו, ואנחנו רואים אותו באמת עם ארבעת המינים בכותל. אלי, אנחנו משתתפים בצערכם. ותודה רבה ששיתפת אותנו. אני רוצה, יש אפשר עוד איזושהי נקודה שאני חושב שפחות מדברים עליה בהקשרים. בבקשה. תקשורת, נותנים הרבה פעמים את הנושא של המספרים, זאת אומרת, כמה חולים יש וכמה חולים קשה וכמה מתים ומאושפזים וכו'. נקודה שגם כתבתי עליה קצת בפייסבוק, שפחות שמים לב אליה, גם אנשים שהם חלו והם עכשיו מאושפזים, יש פה איזושהי סיטואציה שלדעתי לא קיימת בשום מחלה אחרת,
הריחוק מהמשפחה, אנחנו בשבועיים של סבא במחלקת קורונה בבית החולים. כן. בקושי אפשר להיכנס אליו, סבתא לא יכלה להיכנס אליו בכלל, כי היא גם נמצאת כמובן בקבוצת סיכון, וגם כן. צריך ללבוש הגנות וכו'. זאת אומרת, זה עוד איזה נושא, בסופו של דבר, בן אדם, אפשר לומר, לצערנו, כמעט מת לבד. כן. יש את הצוות הרפואי כמובן שנמצא, אבל זה עוד נקודה ש... זה נקודה באמת ממש ממש מכאיבה, מוסיפה הרבה צער לתקופה הקשה הזאת. תודה רבה ששיתפת אותנו, ושיהיו בשורות טובות. תודה, אלי. תודה. תודה, שרה, מועדים לשמחה. חגים מוזמנים לססון. אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, ואחר כך נמצא איתנו סגן השר לביטחון הפנים גדי יברקן. כבר חוזרים. זמן כנסת הוא זמן סוכה שלנו היום, וכמו שהבטחתי לכם, סגן השר גדי יברקן נמצא כאן. שלום לך, ברוך הבא. ברוכים לאושפיז שלום, שלום. שלנו. שלום. כן. שמח להיות פה. גם אנחנו שמחים שאתה כאן, ברוך הבא. ואנחנו רצינו לדבר על כמה דברים. אנחנו נדבר עוד מעט על המשטרה ועל התפקוד שלה בתוקף תפקידך כסגן השר לביטחון הפנים, אבל לפני כן... בוא נראה תיעוד שהתפרסם, שבו רואים את תת-אלוף אמיר אסקל, בסביבות אוגוסט מדבר עם שוטרת, בת העדה אתיופית, הנה. הייתי גיבי, אני הבאתי את ההורים שלך. מי תירגע? מי מתביישת? מי אתה בכלל? את לא מתביישת? קח את היד שלך ממני. אנחנו הבאנו... את היד שלך. אתה לא מבקש שום דבר. אולי באיזה... מה זה היה? מה זה הלימוד שלו? תפריע לי בעבודה. אתה רוצה להראות לי איפה? שים גדר. אל תפריע לי גם. שים גדר. אוקיי, okay, אני הבאתי את ההורים שלך, איך את לא מתביישת, באמת, אתה יודע מה, קודם כל זה כואב לראות את זה, ובטח אני חושבת שזה מעיד הרבה, על דברים הרבה הרבה יותר רחבים ועמוקים. קודם כל אני רוצה לאחל חג שמח לאזרחי מדינת ישראל, והחלמה מהירה לכל חולי הקורונה, ותנחומיי לקורבנות הקורונה, אבל לגופו של עניין אני חושב שזה... מעיד על, על שהוא משהו שהוא לקוי מן היסוד בדבר הזה, שתת אלוף במילואים, אמיר אסקל, שיש לי הערכה וכבוד רב לכל אנשי צה"ל ומערכת הביטחון ולכל אזרח שתורם תרומה אדירה במפעל הציוני של העלייה, והוא בהחלט היה לו זכות גדולה לקחת חלק בעלייה בשנות ה-80, ואני לא לוקח את זה ממנו, אפילו אני אומר לו שפו גדול. ואני גם מעריך את העובדה שהוא נלחם על שלו ברחובות, אבל למרות שזה לא דרכי, ואני מכבד את זה. אבל יחד עם זאת, לצד כל השבחים, אני חושב שיש פה משהו שהוא מאוד... שהוא לא... יסודי. עזבי, אני אפילו לא יודע איך לכנות את זה, מהסיבה הפשוטה, לבוא ולהגיד לשוטרת את מה שהוא אמר לה, הוא לא רק שהוא מנותק, הוא לא רק שהוא יהיר ומתנסה, הוא בעיניי הוא גם אנטי-ציוני. אני לא רוצה להשתבש במילים חלילה גזענות או משהו כזה, אבל יחד עם זאת זה מוביל לכך שהמון אנשים שהיו שותפים לעלייה של בני הקהילה האתיופית, מרגישים שהם הפטרונים הבלעדים שאנחנו חייבים להם לנצח. דרך אגב, אמיר אסקל, במה שהוא עשה, הוא התנצל, אני בהחלט מקבל את ההתנצלות שלו. אבל יחד עם זאת זה מראה על משהו שהוא מאוד מאוד עמוק. גם בדבר הכי חשוב שהקהילה האתיופית של ביתא ישראל עשו, מנסים לקחת על זה בעלות. עם כל הכבוד לגיחה של אמיר אסקל, אסף הגמון, ועוד רבים וטובים שהיו בסודן. והם לא הסיפור, אנחנו הסיפור. אבל זה בדיוק הסיפור. אנחנו הסיפור. יש פה קבוצה שמרגישה שהם בעלי הבית. וכל הסיפור של ההפגנות האלה זה שמישהו הזיז להם את הגבינה. אני... ולקחו להם את מוקדי את הכוח. גדי... ואיך שוטרת בישראל מעיזה למלא את תפקידה אל מול אמיר אסקל הגדול, שבעצם המדינה שייכת לו. גדי עוד מתבטא בעדינות ככה עדין, כפוליטיקאי. באמת, אני כן אגיד. הצלחת להוציא ממני עצבים. אמיר אסקל הוא גזען, וגזען מלוכלך.
אז אני לא מקבל את כל ההתנצלויות האלה וכל הסיפורים, אחר כך הוא פתאום נחמד, בטח שצריך להתנצל, הסבירו לו מיד שזה טעות טקטית, אז צריך להתנצל. זה מה שהוא אמר באינסטינקט שלו, את הסרטון הזה שראינו, זה מה שהוא אמר בטבעי, זה מה שיושב לו. אני מעליהם, אני הבוס שלהם, וזה לשתי הכיוונים. זה גם הגזענות, אבל זה גם התחושה הזאת של אנחנו אדוני הארץ. זה בדיוק כל הסיפור של ההפגנות האלה, כל הלך הזה, זה זה. זה יכול להיות זה, כל השאר הם פחות מאיתנו, הם גנבו לנו את המדינה. בואו תראו עוד ציוץ של סדי בן שטרית, אחד מהפעילים במאבק. אחים אתיופים, אם לא תצאו עכשיו, כי נראה שאתם באמת עבדים. מה זה? מה זה הגזענות הזאת? עכשיו, כן. זה היה מה שנקרא, בעדינות אמרתי על אמיר השכל, כי באמת, לא רוצה לתפוס אדם בשעת כעסו. יחד עם זאת, זה חמור לחלוטין. הוא ביצע משימה והוא מתפאר עליה, אבל כששוטרת מנסה לבצע משימה שממשלת ישראל שלחה אותה, הוא מנסה להקנית אותה ולעשות את זה. אני רוצה להגיד את הדבר הבא, לפני שאני אתייחס לסמרטוט הזה, של סדי בן שטרית. מדינת ישראל נבנתה על ידי עלייה, וביתא ישראל של השוטרת הזו, שאמיר השכל כינה אותה בכינויים כאלה, להורים שלה ולה יש היסטוריה יהודית ענפה יותר ממה שיש לאמיר השכל. ויותר מ-2700 שנות גלות ששמרה היא והוריה ואבותיה, עשו את המסע הבלתי נשכח הציוני הזה, שאם יש קהילה שיש לה ויכולה להתגאות, מה היא הקריבה למען ארץ ישראל, זו הקהילה הזו שאנחנו הדור הראשון שלה. ואף אחד לא יבוא ולהגיד לנו, אנחנו הבאנו אתכם. עם כל הכבוד, אם זה היה תלוי במדינת ישראל ובאמיר השכל ועוד כמה אנשים, אני לא הייתי יושב פה כי הקהילה האתיופית לא הייתה עולה לארץ. בזכות אבותינו, בזכות הקייסים, בזכות המנהיגות, שפרצו מאתיופיה לסודן, מסודן לארץ ישראל, בזמן שממשלות ישראל, דרך אגב חלקם היו בשמאל, שהם הפקירו את ביתי ישראל, ושלמנו בין 4,000 ל-6,000 קורבנות בסודן, והוא ודומיו לא יבואו לקחת את הקרדיט על מה שאבותיי עשו, על מה שהאחים שלי וההורים שלי עשו. יש גבול לציניות ויש גבול גם לשחצנות. עכשיו, בעניין הזה של המחאות האלה, מה בסופו של דבר אומר? אני אדון הארץ, אני מלך הארץ, אתם פה במקרה הטוב אזרחים סוג ב', במקרה הרע אורחים, ובא מגדיל את זה בצורה כל כך בוטה, שמאל קיצוני, ואני מאמין שהוא לא מייצג את כל השמאל, כי יש שמאל פטריוט. וסדי בן שטרית בא ואומר, אתם עבדים. לפני שהוא בכלל מתייחס ליוצאי אתיופיה, לבית ישראל, במושגים כאלה. אני חושבת שיותר מהכל זה חשף בדיוק את המניעים. המאוד קמיים של האנשים האלה, הם יכולים לעטוף את זה בהרבה מאוד אידיאולוגיה, אבל בסוף זה נחשף, אנחנו חייבים לסיים, אז משפט לסיום. משפט אחד. מה שבעצם אמיר השכל אמר, תגידו לי תודה, ואני הבאתי אתכם, זה כמו שכל נשות העולם יגידו לגברים תודה, כי זה אפשרו להם זכות הצבעה בעולם. כן. זאת אומרת, את כאישה צריכה להגיד תודה לכל גבר שאת פוגשת ברחוב. למה? כי את קיבלת זכות הצבעה. אני מאוד מודה לכל הגברים. תודה רבה לכם. תודה רבה לך, גדי יברקן, שהיית איתנו, ושיהיה חג שמח. חג שמח. אנחנו להפסקה קצרה לפרסומות, מיד חוזרים. מיקרופון כדי לשמוע אותי, שבנו אליכם לסוכה, ואיתי אבישי, אבי גרינצייג. למה אמרתי? יש אבישי. יש לי בן דוד רחוק, שלפעמים מחליפים בינינו, יפה. נכון. יפה, כן. אז על הנבי. ואנחנו עכשיו רוצים שלום, לומר שלום לנאור קרמי, שלום. שמחה. חגים מוזמנים לססון, איפה אנחנו תופסים אותך? אני עכשיו בבלנס וחזרות לקראת השידור הגדול, השידור הלאומי מביני אומה, מול 3,000 כיסאות, אנחנו מופיעים היום, בלילה. מול 3,000 כיסאות ריקים, אבל הולכים להיות לכם עשרות אלפי צופים. אגב, נאור, כמי שהייתה במופע אתמול של סוכות לייב של ערוץ 20 בבניין האומה, יהיו לכם צופים בארץ ובעולם. הרבה מאוד אנשים מחכים להיות במצב של ושמחת בחגיך. והיום אתה מופיע ומארח את אהרון רזל ונתן גושן. בוא תספר לנו ככה בתאימה מה הולך להיות. אנחנו גם שירים של מקורים של נתן גושן וגם שירים מקורים של אהרון רזל, גם שיתופי פעולה ביניהם, שזה בעצם בבחורה עולמית, וגם הלהקה של התזמורת העממית הולכים לתת פה בראש ולשמח פה את האנשים חזק. ואני מבקש מכל הצופים, אם אפשר,
כשרואים אותנו, לא לשבת על כיסאות, אלא לעמוד על הכיסאות. וככה, מפה להתחיל את השידור, על הכיסאות, בעמידה ובקפיצות. יפה, נשמע כיף מאוד מאוד. תגיד, נאור, זו תקופה קשה לכל עם ישראל, מאתגרת, נגיד, לא קשה. אבל ליוצרים כן. עוד יותר, אתה מצליח למנף את התקופה הזאת כדי להסתגר וליצור, או שזה, או שעסוקים בשרידות? לא נעים להגיד, תקופה נפלאה. נעים, לא, תגיד את זה עוד פעם, בת... נאור. תקופה נפלאה, אחת תקופת השיפות בחיים כיף, שלי. כיף, כיף לשמוע. אני מנגן עם הילדים, אני כותב מוזיקה, אני מפיק דברים, כאילו אני עסוק מאוד, וגם צד שני, אין את הטירוף הזה, אין את המרדף אחרי הזנב. כן. כאילו, חד שלום שזה ייגמר הקורונה, אבל אני לא בטוח שאני ארצה לחזור למה שהיה לפני. כן. נאור קרמי, אז... באמת אני אומר את זה, יש... אנחנו חייבים לסיים, כן. אבל עשית לנו חשק להצטרף הערב, 8:30, סוכות לייב, ערוץ 20, נאור קרמי, יונתן לראות, רזל, להגיע, אהרון חייב. רזל ונתן גושן, אהרון תודה רזל. רבה. תיקנתי. להתראות, חג להתראות. שמח. אנחנו לפרסומות מיד חוזרים. חזרנו אליכם כאן בסוכה של ערוץ 20. היום, על פי התאריך הלועזי, לפני שנתיים, היה הפיגוע הקשה בברקן, שבו נרצחו שניים, זיו חג'בי, זיכרונו לברכה, וקים לבנגרוד, בחפגימל בתשרי, ימלאו שנתיים על פי התאריך העברי, ומצטרפת אלינו עכשיו איריס חג'בי, אמא של זיו. שלום איריס. שלום. טוב, גם צריך להגיד חג שמח עם כל הדברים הקשים שעוברים. אני רוצה שתשתפי אותנו, מה שלומכם? אנחנו שורדים את היום-יום. החלטנו לחיות את החיים עם הכאב ועם הגעגוע ועם החוסר. ואנחנו ממשיכים. יש לנו נכדים, יש לנו... ילדים שאנחנו ממשיכים איתם, אבל כל חג, אני כבר בשבילי זה שום דבר הוא כבר לא חג. כל חג אנחנו יושבים בשולחן בלי זיו, וזה מאוד קשה, מאוד קשה. הגעגוע והחוסר, ככל שעובר הזמן, זה רק מתעצם יותר, וקשה יותר, והגעגוע הוא... בלתי נתפס. ועכשיו בתקופת הקורונה, שקשה להיפגש עם הילדים, אז אני מתנחמת ואני כל הזמן אומרת, טוב, אז הוא נמצא במשפחה אצל נטלי שם, והוא לא יכול להגיע לכאן, ואנחנו יושבים פה לבד. אבל זה לא פשוט, זה פשוט לא פשוט. כן, זה אובדן, תמיד אומרים שהזמן... מרפא, אבל כמו שאת אומרת, רק הגעגוע הולך ומעמיק. אני רוצה ממש לש... ממש לא. זו קלישה שאפשר למחוק אותה. כן. מי שחי את זה כבר יודע שהזמן רק מעצים את הגעגוע. כן. בזמנו לקחתם חלק, נקרא לזה פעיל, במאבק המשפטי מול המשפחה של המחבל, הייתה אז החלטה של אלוף פיקוד מרכז להרוס את הבית שלו, את החלק של הבית שלו, המשפחה שלו עתרה, זה התקבל. תספרי לי על המקום שלכם בתוך הדבר הזה. כל הדבר הזה, כל הנושא הזה של הרס הבית, היה בדיחה אחת גדולה. כי מה שהם הורידו, הם הורידו רק איזשהו קיר, פתחו איזשהו חלון, ממש, זה לא מה שרצינו. אם אני הייתי רואה את התוכניות לפני, הייתי אומרת לאלוף הפיקוד, חבל לך על הזמן וחבל על החיילים שלנו שעובדים קשה על כלום. לערבים צריך פשוט, ההרתעה שלהם זה להרוס להם את הבתים. ברגע שאתה הורס להם את הבית לגמרי, אתה, ולוקח להם את האדמה, זה הדבר שהכי חשוב להם בחיים. לא חיי אדם. להם חיי אדם לא שווים שום דבר. ומה שנקרא... היו צריכים להרוס ולהגלות את המשפחה הזאת ולא כן. לשלם כסף לאף אחד מהם.
כדי שאפשר יהיה להמשיך הלאה בחיים. ואת חושבת שיש משהו שבמדינת ישראל, כוחות הביטחון, הרשות המשפטית, יש משהו שאנחנו לא מבינים אולי בתפיסה הערבית? אנחנו לא מדברים באותה שפה? אנחנו כנראה לא מדברים באותה שפה, מכיוון שהם מחפשים, לבוא ולהרוג אותנו ולמחוק אותנו מהעולם הזה. אנחנו רוצים לחיות את החיים האלה, אנחנו רוצים להמשיך לחיות ולהיות, זו המדינה היחידה שלנו, זה המקום היחיד שיש לנו לחיות בו. הם לא רואים את זה ככה. ויש דרכים, כשקורה פיגוע, יש דרכים שצריך לפעול, והצדק פה לא נעשה, לא לטובת המשפחות השכולות בכלל, הוא לא נעשה. כן. אני רוצה לשאול אותך לסיום, אם יש לך איזושהי תובנה, משהו שחשוב לך, שעם ישראל ילמד ממך, ילמד מזיו, משהו ככה שהתגבש בך בשנתיים הכואבות האחרונות. תראי, זיו היה איש משפחה, והוא היה איש של נתינה. אנחנו כולנו במשפחה, אנשים של נתינה, לתת, לעזור, לעשות, לתמוך, להיות בשביל אחרים, שמחת חיים. עצם העניין שאנחנו בחרנו בחיים, אני בטוחה שהוא למעלה כן. אוהב ורוצה שאנחנו נמשיך בחיים למען המשפחה שלנו. כן. איריס, אני ממש מודה לך על השיחה הזאת. אני שמחה שיכולנו להזכיר אותו ולא לשכוח. תודה. ובאמת לנסות ללמוד מדמותו. תודה רבה שהיית איתנו, וחג שמח. תודה, חג שמח. טוב, אנחנו רואים עוד פעם ועוד פעם את אותם שיחות, באמת שנדמה שאנחנו פשוט לא מבינים מה יתפוס אותם, חוץ מהמקסחת דשא שלנו. אתה יודע, את הכותרת שנתנו פה בערוץ, ראיתי, זה לא שוכחים, אבל התחושה היא שלפחות שחוץ מפה ובעוד כמה מקומות כן שוכחים לצערי. עכשיו, בואי נגיד שהפיגוע הזה, שזה עוד פיגוע שנחקק בתודעה, אז כן קצת זוכרים, את יודעת את הסיפור, זה היה סיפור באמת זוועתי, אבל יש הרבה פיגועים שפשוט בורחים לנו מהזיכרון הלאומי, והתחושה שלי שגם במערכת הפוליטית זה לא אכפת לאף אחד, זה לא מזיז לאף אחד. עד כדי כך לא אכפת? כן, יאללה, השכחו, הנה כבר שנה לא היה פיגוע, אז אפשר לשכוח את הקורבנות, אפשר לשכוח את מה שהיה. עכשיו, מצד אחד זה משמח כמובן שיש לנו סוף סוף שקט ביטחוני, אבל צריך לזכור שיש פה אנשים ששילמו בדמם, וגם מגיע להם... אבל זה יותר מזה, זה לא רק האנשים הספציפיים ששילמו בדמם. אנחנו במדינת ישראל עדיין במלחמה על זכות הקיום שלנו. ולכן הצד השני חשוב. ומולנו אויב... שכמו שאמרה איריס, ואני חושבת שבצדק, האדמה חשובה לו יפה. מאוד מאוד, ואנחנו לא משחקים איתם על אותם קלפים. כל הנושא של הריסת בתים, אנחנו זוכרים לפני לא הרבה זמן שבגט שיחק עם זה וביטל שם איזו הריסת בית, והנושא הזה הוא דרסטי, כי בסוף אין לנו הרבה אמצעי הרתעה מולם. זה אחד מאמצעי הרתעה שהוכח כיעיל. ואז כשממסמסים את זה, כשבא בגץ ממסמס את זה, מה שהוא אומר בעצם בעברית שיחה, אני מעדיף את איכות חייו של משפחת המחבל על פני חייהם של יהודים אחרים שירצחו. עכשיו יש לנו עוד כלי שאנחנו לא משתמשים בו, וזה היכולת שלנו למנוע מהרשות הפלסטינית לשלם למחבלים ולמשפחות שלהם, שזה פשוט סיפור הזוי, ואני רוצה לצרף אלינו לשיחה את נווה דרומית, מנכלית פורום מזרח תיכון ישראל, שלום. נווה, שומעת אותי? טוב, אנחנו ננסה לך... שלום, שרה, תודה שהזמנת. כן, אז אני מקווה... אני שומעת אתכם. אוקיי, אנחנו שומעים אותך קצת בדילי, אני מקווה שאיכות האינטרנט תשתפר. ואנחנו מדברים גם על עוד תאריך שאפשר לציין בעוד מספר ימים, 20 שנים ללינץ' ברמאללה, הלינץ' הזוועתי שבאמת... לא נשכח מהתודעה הישראלית, ואת מספרת לנו שעדיין 20 שנים אחר כך המחבלים ממשיכים לקבל תקצוב מהרשות הפלסטינית. תראי, אתם דיברתם קודם על אירועים שנחרטו בזיכרון הקולקטיבי, אני חושבת שהלינץ' ברמאללה הוא ללא ספק אירוע מכונן בזיכרון הישראלי. אני הייתי אז ילדה בת 14, ואני חושבת שבמידה רבה האירוע הזה עיצב את תפיסת עולמי, ואנחנו, כן, אנחנו למעשה עד היום, אותם רוצחים מקבלים כספים מהרשות הפלסטינית. התשלום עובד ככה שככל שאותו מחבל יושב בכלא יותר זמן, המשכורת שהוא מקבל היא יותר גדולה.
ראוי גם לציין שיש אחד הרוצחים המוכרים, אותו רוצח עם שתי הידיים שפרוסות כשעליהן דם, כן. שוחרר, והוא עדיין מקבל משכורת עבור אותו... עכשיו, מה ישראל יכולה לעשות כדי למנוע מהרשות הפלסטינית? אנחנו כבר יודעים, הרי עבר חוק שבעצם חוק קיזוז כספי מחבלים, שהיה אמור לגרום לכך שישראל לא תעביר כספים לרשות, כל עוד הם מעבירים כסף למחבלים. משום מה, בכל, גם, תקני אותי אם אני טועה, אבל גם בנט לא הצליח לעצור את זה, או בעצם עצר את המימוש של החוק, וגם עכשיו גנץ. אני לגבי בנט, אני חושבת שהוא כן קידם את זה, אבל גנץ היה אמור להיות זה שבעצם חותם את החתימה האחרונה ומונע את העברת הכספים. זה לא קרה. והסיבות לכך, אתם דיברתם קודם על, על בעצם על ההבדלים בינינו לבינם, אני חושבת שגם ההבדלים זה שמשום מה מדינת ישראל התכנסה לאיזושהי מחשבה שהיא חושבת עבור הפלסטינים. המחשבה היא שאם לא נעביר להם את אותו הכסף, אז הרשות תקרוס ואז תהיה יותר אלימות. או שאם אנחנו לא נעביר להם את, את הכסף הזה, אז הסיכויים למסע ומתן מדיני יפחתו. אלו לא שיקולים שהמדינה צריכה להתעסק בהם אל מול השאלה של האם להעביר כסף שהולך למחבלים. זה בעצם ובמובן... השאלה של האם אנחנו מגנים על החיים שלנו, מפני שכל עידוד כזה לטרור, משמעותו בצד השני, בכף השנייה של המוזניים, זה עוד דם יהודי שנשפך לו עלינו. בוודאי, אבל גם צריך לומר צריך לזכור, הפלסטינים לא רק רוצחים יהודים בשביל כסף, יש פה גם היבט אידיאולוגי, ללכת ולרצוח משהו, מישהו, זה לא דבר של מה בכך. לעשות לינץ' ולרצוח שני אנשים בידיים חשופות, זה לא דבר של מה בכך. אתה עושה את זה כי יש בך איזשהו יצר של רוע ושנאה. הכסף הוא המתדלק, הוא זה שמאפשר לקחת את העונש ביותר קלות. כן. יש כסף. יש את הכלא הישראלי שהוא יחסית נוח, כן. וזה הופך את העונש לפחות נורא. כן, האמריקאים הצליחו לחוקק חוק שאולי אנחנו יכולים ללמוד ממנו. החוק, ראוי להגיד, החוק הראשון בנושא הזה היה הגיע מארצות הברית, למדנו מהם. הם העבירו את חוק טיילור פורס על שם הקצין האמריקאי שנרצח כאן בטיילת ביפו. אותו חוק בעצם מקזז כספים טוב. אוקיי, אנחנו איבדנו את נווה, אז תתייחס לזה. יש דבר אחד שהיא קצת חזרה עליו, אבל היא צודקת. אנחנו לא הפנמנו, שני דברים לא הפנמנו, לא שאנחנו במלחמה, ולא שאנחנו במלחמה עם עם ברברי. כי פעולה כזאת של לינץ' זה לא קורה בקרב בין שני עמים תרבותיים, לא תראי דברים כאלה. זה, אנחנו נאבקים בעם ברברי שרואה בערג וברצח מעשה קדוש ומעשה שצריך לשלם עליו מזכורות. כן, אני מיד רוצה להגיד, נורא. אנחנו צריכים לא להכליל, יש... לא, לא מכלים את כל הערבים ואת כל זה, אבל המאבק, ארגוני הטרור, הוא כן? מתודלק בהחלט. באמצעים ברברים לגמרי. אבי, תודה רבה, אנחנו נאלצים לסיים, תודה רבה על כל השעה הזאת. תודה לך, חג שמח. שהייתם איתנו, חג שמח, מודים לשמחה, מיד אחרינו מבזק חדשות, ואז עודד מנשה כאן בסוכה. להתראות, מועדים לשמחה.